מה שלומך? נהנית בתחנת החלל הבינלאומית? בואי ונמדל את הניסוי החשוב על יתושים שעליו את עובדת. יתושים הם מגדולי מעבירי המחלות בעולם, לכן חשוב מאוד להבין כיצד הם מאתרים את הפונדקאים שלהם, ובייחוד בני אדם. היתושה זקוקה לדם על מנת לגדל את הביצים שלה. לכן, אם יתוש עקץ אותך, את יכולה לדעת בביטחון שהיא בעצם יתושה. בואי ונעדן את התהליך הראשי של העברת וירוס על ידי יתושה. זהו תהליך סינכרוני, ולכן נתמקד פנימה. ראשית, היתושה מאתרת שובל של פחמן דו-חמצני, CO2. זוהי תרכובת כימית שבני אדם נושפים החוץ על האוויר. כשהיתושה מתקרבת, היא מתמקדת במטרה שלה, בבין האדם. תת התהליך השלישי הינו ריחוף ואכילה, בו היתושה מרחפת ליד המטרה ומחפשת מיקום מתאים על האור. כאשר היתושה נוחתת על האור, היא מתחילה להזין את עצמה בדם על ידי החדרת צינור ארוך לתוך האור. כאשר היתושה מסיימת לאכול, היא עוזבת את הפונדקאי. תת התהליך הראשון מעורר על ידי חיישן של היתושה, מזהה את הפחמן הדו-חמצני. עם כל תא תהליך נוסף, היתושה מתקרבת עוד ועוד למטרה. כל תא תהליך מעורר על ידי שילוב של זיהוי אותות כימיים, חזותיים וטרמיים. המודל שלנו מציג זאת באופן פשטני. עבור תת התהליך הראשון ראינו שהיתושה נמשכת לפחמן דו-חמצני. כאשר היתושה נמצאת כ-10 מטרים מהמטרה, היא עושה שימוש באותות חזותיים, על מנת לוודא שהמטרה אכן מתאימה כפונדקאי. יתושות נמשכות למטרות בעלות ניגוד חזותי גבוה. לכן אם ברצונך להפחית את הסיכוי שלך להיעקץ, אני מציעה לך לא לישון בפיג'מה בצבע כתום זוהר. כאשר היתושה נמצאת במרחק של פחות ממטר אחד, היא חשה בכימיקלים מסוימים המתנדפים בזיעה. היא חשה גם בחתימה טרמית של המטרה. וכל אלה מסייעים לה למצוא את המיקום הטוב ביותר לנחות בו על מנת למצוץ ממנו דם. העקיצה של היתושה היא מה שגורם לפגיעה אפשרית בבריאות הפונדקאי. אם היתושה אכן נושאת וירוס, אז היא תעביר אותו לפונדקאי ובמקרה שלנו לבין האדם. עקיצת היתושה חודרת לתוך האור של הפונדקאי. היתושה נייחת בזמן האכילה. האכילה ממלאת את הקיבה בדם. ולבסוף, תהליך העזיבה משנה את מצב היתושה מנייחת למרחפת. התהליך הזה תלוי בכך שליתושה קיבה מלאה. היא לא תפסיק לאכול עד שהיא תתמלא בדם. הגירוד אותו מרגישים לאחר עקיצת היתושה נגרם על ידי המערכת החיסונית של האדם כתגובה לחלק מהחומרים אותם מעבירה היתושה. כפי שאת רואה, התרשים הזה די עמוס. ישנם הרבה צמדים של קשרי קלט פלט החוצים זה את זה. יוצרים ספגטי של קשרים ומקשים מאוד על ההבנה של התרשים. כדי להקל בספגטי הקשרים, ניתן למדל ייצוגים מרובים של אותו עצם או תהליך באותו תרשים. אלו יהיו מיוצגים כשכפולים, כך שמי שמסתכל במודל ידע שמדובר בשכפול של דברים המופיעים כבר במודל, ולא בדברים חדשים.
הנה בא אופקט, נראה שהפרווה שלו מגנה עליו מפני התושות. דבר משוכפל הוא עצם או תהליך המופיע יותר מפעם אחת באותו תרשים עצמים תהליכים. כל עותק של הדבר המשוכפל מצוין גרפית בפינה הימנית העליונה.